המציאות משתנה, הצרכים משתנים, ה-DNA של הלקוחות שלנו משתנה, ואיתו אנחנו. חיפשנו גוף שידע במקום אחד לתת לנו באמת פתרון שמשלב את כל מה שעולם הדיגיטל צריך לקבל בו טיפול, שזה גם פרפורמנס, שזה גם קריאייטיב, שזה גם ניהול לקוח. טוויסטד היא אחד הגופים, אני חושב, הבודדים בארץ, שבאמת בקורת גג אחת, יודעת לתת פתרונות לכל העולמות האלה, וזה נדיר. תמיד עם היד על הדופק, תמיד ahead of the game. לעבוד עם טוויסטד זה לעבוד עם שותפים, זה לעבוד עם קרן ואלון ועם אייל באופן צמוד. קרן תמיד נמצאת שם, תקציבי, ואייל מביא את הפיצוחים הנכונים. אלון? אלון קרציה, דוחף קדימה, רעיונות חדשים, כל פעם שעובר את השוק מכיוון אחר, וכמובן תוצאות. קריאייטיב בעידן הדאטה זה עולם חדש. אתה יודע למי אתה פונה ואתה יודע בדיוק מה כל בן אדם עשה בתגובה לקריאייטיב שלו. עשיתי את המהלכים פרוצי דרך לאורך שנים, אם זה הפלייבאז ואם זה הסרט הוויראלי, שנתנו תוצאות פנומנליות. מדובר בחבורה של אנשים מאוד מחוברים ללקוח, מאוד רוצים להבין את הצרכים שלו, ובמקרה שלנו הם גם כן פגעו במכה הראשונה. יצירתיים, חושבים אחרת, מחויבים. המחויבות היא גם לתוצאות וגם להצלחה שלנו. הקצב שונה לגמרי, אתה פשוט עובר כל הזמן מרעיון אחד לשני, אתה קופץ, סוג של הפרעת קשב יצירתית מטורפת. לפעמים יש לי תחושה שהמנהלים מזרימים חמצן רבוי שם וגורמים לאנשים לחשוב קצת אובר מחוץ לקופסה.